שבת שלום לכולם. בואו נעמוד ביחד ונעלל את האדון, כי הוא טוב. באמת השיר הראשון ממש מדבר למצב הזה. למה באנו לפה? בצד כל עול ומסע, כל פחד וכל דאגה. אנחנו מבינים עכשיו שאין כמוך ואף פעם לא היה. אתה אדון, אתה לך כן כל ליבנו לך, לצפות ליום שאותך נראה ותפארתך ולהתקרב אליך, להשתחוות לך, כן כל ליבנו לך, לצפות ליום שאותך נראה, ובתפארתך תודה לאל, לזה באנו. תודה לאל שהוא טוב. Thank you.
בישוע שלנו ובישוע עצמו. תודה לאל. אז אם אנחנו בוטחים בו, בוא ניתן לו את הלב שלנו. כל חיי לך אדון,
היינו עבודים בלעדיך, אבל אתה בחרת בכל זאת להתערב, בכל זאת לבחור בנו. השיר הבא הוא שיר, אני חושב שהרוב פה אולי לא מכירים, אבל המילים שלו מאוד מאוד חזקות. אז בואו נלמד אותו ביחד, אני מצטער שאין רוסית. לא הספקנו עדיין, אבל אנחנו נגיע לזה. רק חצי לא מספיק, תן את כל חייך לו, מסור את כל ליבך אל תוך ידיו היום, כי יש רק תשובה אחת שהיא מלאת תקווה ועונה על כל משאלות ליבך. בוא נשאיר את זה שוב, לא רק חצי. לא רק חצי, לא מספיק, תן את כל חייך לו, לסור את כל ליבך אל תוך ידיו היום, כי יש רק תשובה אחת שהיא מלאת תקווה ועונה על כל משאלות ליבך. ישוע, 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 השם שהוא מלא גבורה, ורק בו לך עכשיו גאולה. ישוע, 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 קח את כל חיי לך, אני בא אליך בהכנעה. אני בא אליך. אני בא אליך בהכנעה. בוא נשאיר את זה שוב מההתחלה, לא רק חצי. לא רק חצי, לא מספיק, תן את כל חייך לו, מסור את כל ליבך אל תוך ידיו היום, כי יש רק תשובה אחת שהיא מלאת תקווה ועונה על כל משאלות ליבך. התשובה היא ישוע. ישוע, ישוע, השם שהוא מלא גבורה, ורק קולך עכשיו גאולה. אני בא אליך בהכנעה. בוא נשאיר שוב, ישוע, ישוע, השם. ישוע, ישוע, השם שהוא מלא גבורה, ורק בו לך עכשיו ישוע. ישוע, ישוע, קח את כל חיי. אני בא אליך בהכנעה. אני בא אליך בהכנעה. אני בא אליך היו טובים איש לרעהו, היו מלאי רחמים וסלחו,
שאלוהים סלח לכם, סלח לכם במשיח. בוא נשאיר את זה שוב. היו טובים איש לרעהו, היו סלח לכם במשיח. בוא נשאיר את זה פעם אחרונה. זה מבוסס על אפסים ד' 32. היו טובים איש לרעהו, היו מלאי רחמים ושמחו, שם שאלוהים סלח לכם, סלח לכם במשיח. סלח לכם, סלח לכם במשיח. תודה אדון שאתה סולח לנו ועזור גם לנו לצלוח לאחים שלנו במשיח. כן, שבת שלום, בוקר טוב ושנה טובה. С Новым годом. ריבה מאים ביום המיוחד הזה. כן, היום הראשון של שנה חדשה. ירמיהו אומר, זאת אני מזכיר לעצמי, בכך אני בוטח, חסדי אדוני לא נגמרו. חדשים הם כל יום. הרחמים שלו חדשים כל יום. הרחמים של אלוהים כל יום חדשים. האם אנחנו הודינו את האדון שלנו בבוק שאנחנו התעררנו מהמיטה, להודות אלוהים על הרחמים שלו. גם הבוקר הזה הוא מרעיף עלינו את חסדו בשפע. ואנחנו יודעים שנה חלפה, אבל גם השנה הזה אנחנו יכולים להיות בטוחים, משוכנעים, שחסד של האדון שלנו מלווה אותנו כל יום. מה שגם מלווה אותנו בשנה הזה זה דבר אדוני עצמו. אנחנו יודעים שדבר אדוני מכיל את כל מה שאנחנו זקוקים להם. דבר אדוני כמו מזון לחיזוק, שתייה, המפה של מי שמטייל. ובספר הזה אנחנו מוצאים את הכל כדי לחיות בנחמה וגם למות בתקווה. היום אנחנו רוצים להמשיך עם הסדרה שלנו מהאיגרת הראשונה של פולוס אל התסלוניקים. ולפני שאנחנו מתחילים עם זה, אנחנו חוזרים בקצרה על מה שהאוורד לימד מפרק אחד. אנחנו ראינו שפאולוס הוא כתב את המכתב הזה, והיו סילבנוס וטימותאוס, הם עזרו את פאולוס בהפצת הבשורה. ופאולוס הוא כותב
למאמינים בתסלוניקי. וזה הכותבת שלהם, תסלוניקי. אבל אז גם כתוב על עוד כתובת, הם באלוהים. הם לא רק במשיח, אבל גם הם נמצאים באלוהים עצמו. גם אנחנו ראינו שהיו למאמינים שם שלושה מאפיינים, אמונה, תקווה ואהבה. ופאולוס הוא גם בפרק אחד הוא מזכיר את המאמינים שהוא לא רק בא במילים אלא גם בכפורה, ברוח הקודש ובביטחון רב. במילים אחר, הדבר אדוני חי ופועל. וראינו שהאמונה שלהם בא לידי ביטוי בשינוי בחיים שלהם. הם התחילו לשרת את האדון, והם גם חיו בציפייה לבן אלוהים מהשמיים. עכשיו אנחנו רוצים לקרוא פרק 2, איגרת הראשונה של פאולוס אל התסלוניקים, פרק 2, פרק ב'. אחי, הרי אתם יודעים שבאנו אליכם לא היה לשווא. אמנם קודם לכך צברנו והיינו לבוס בפיליפי, דבר שידוע לכם, אך התחזקנו באלוהינו להגיד לכם את בשורת אלוהים בנסיבות של מאבקים רבים. קריאתנו אליכם אינה נובעת מתוך טעות ולא מתוך מניעים בלתי טהורים, אך איננו ברמייה, אלא כפי שנמצאים נאמנים בעיני אלוהים להיות מופקדים על הבשורה. בהתאם לכך אנחנו מדברים, לא כמשביעים את רצון בני אדם, אלא את רצון אלוהים הבוחן את לבנו. הם יודעים אתם שמעולם לא באנו במילות חנופה ולא תירוצים המכסים על שיפה לבצע את האלוהים. אך לא ביקשנו לנו כבוד מבני אדם, לא מכם ולא מאחרים, הגם שבתור שליחי המשיח היינו רשאים להתכבד. אבל נהגנו בעדינות כשהיינו איתכם, כאישה המטפלת בלעדיה. חיבפנו אתכם כל כך, שבחפץ לב ששנו לתת לכם לא רק את בשורת אלוהים, אלא גם את נפשנו. שכן נהייתם אהובים עלינו. אתם זוכרים אחי את עמלנו וקריאתנו, עבדנו יומם ולילה כדי שלא להיות למסע על איש מכם בעת שבישרנו לכם את הבשורת אלוהים. עדים אתם ועד אלוהים, כי בקדושה ובצדק ובלי דופי נהגנו עמכם המאמינים. ויודעים אתם כי כאב אל בניו דיברנו דברי מוסר ועידוד אל כל אחד ואחד מכם. הידינו בכם להתהלך כראוי לפני אלוהים הקורא אתכם למלכותו וכבודו. גם מסיבה נוספת מתמידים אנחנו להודות לאלוהים, כאשר קיבלתם את דבר אלוהים
ששמעתם מאיתנו. קיבלתם אותו לא כדבר בני אדם, אלא כפי שהוא באמת דבר אלוהים, הדבר אשר פועל גם בכם המאמינים. הלא אתם אחי, הלכתם בעקבות קהילת אלוהים שביהודה השייכות למשיח ישוע. כי גם אתם צפתם מידי בני עמכם, כמו שגם הם סבלו מידי תושבי יהודה. אלא אשר המיתו גם את האדון ישוע וגם את הנביאים, ואותנו רדפו. אין הם משביעים את רצון אלוהים ומתנגדים לכל בני אדם. בנסיבות למנוע אותנו מהגיד להורים את הדרך לישוע. בזאת הם ממלאים את סת חטאותיהם בכל עת, ובא אליהם החרון אטום. אבל אנחנו אחי, לאחר זמן קצר שהיינו מרוחקים מכם, מרוחקים במראה פנים, אך לא בלב, נחשפנו עד מאוד לראות את פניכם. לפיכך חפצנו לבוא אליכם. אני, פאולוס, רציתי בזה יותר מפעם אחת, אלא שהשטן מנע בעדינו. כי מי תקפתנו ושמחתנו ועטרת תהילתנו לנוכח אדוננו ישוע בבואו? מי אם לא אתם? הרי אתם תפארתנו ושמחתנו. בפרק אחד פאולוס מדבר על העובדה שדבר אדוני יצא מהקהילה שם. דבר אדוני. בפרק 2 הוא אומר שהוא מודה לאלוהים שהם לא רק שמעו את דבר אדוני, אבל גם הם קיבלו את דבר אדוני. פאולוס הוא משתמש בכמה ביטויים: דבר אדון, דבר אלוהים, בשורת ישוע, בשורת אלוהים. כל הביטויים האלה מתארים את אותו דבר, דבר אדוני, בשורה טובה מאלוהים. הנושא הבוקר הזה הוא המסר והמפסר, ההטפה והמטיף. המסר וגם מי שמביא את המסר הלאה. וחושבים על כמה דברים למחשבה. קודם כל התוכן של המסר, מה מכיל את המסר, מאפיינים של מי שמביא את המסר, וגם התגובה על המסר. אז התוכן, מה מכיל את המסר, המאפיינים של מי שמביא את הבשורה, וגם התגובה. קודם כל התוכן, מה מכיל את המסר, בשורת אלוהים. זה היה התפקיד הראשון של פאולוס, לתקשר, להעביר את המסר של אלוהים. אבל על מה מדבר את בשורת אלוהים? לאורך כל הכתובים יש מסר אחד, וזה מלכות אלוהים. בפסוק 12 בפרק 2 כתוב שאלוהים קורא אותנו למלכותו וכבודו. וגם במעשי השליחים אנחנו כמה פעמים קוראים
פאולוס הכריז את מלכות אלוהים. וכשאנחנו קוראים את הכתובים, יש שתי היבטים, צדדים למלכות אלוהים. משהו, מה שעכשיו, וגם משהו עתיד. משהו נסתר, אי אפשר לראות, משהו גלוי. כתוב על העולם הזה וגם על העולם הבא. אנחנו יודעים שאלוהים הוא המלך. למרות שהעולם שלנו, הלא מאמינים, הם לא רואים את מלכות אלוהים. אי אפשר לראות. אבל אנחנו יודעים את זה. כי זה כמה פעמים כתוב בתהילים, מלכותך היא מלכות נסחית. אתה מלך גדול על כל הארץ. כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל האלים. ואנחנו כבר חיים במלכות הזה. כתוב שאנחנו כמאמינים כבר עכשיו טוענים את הכוחות של העולם הבא. כתוב שאלוהים הוא הציל אותנו, הוא הביא אותנו מהחושך, מהשלטון של שטן, והעביר אותנו למלכות של ישוע המשיח. אבל באיגרת שלו, פאולוס במיוחד מדבר על העתיד, על מלכות של אלוהים בעתיד. עכשיו המלכות של אלוהים עדיין נסתר בשבילה לא מאמינים. אבל בעתיד כתוב שמלכות אדוני תתקלה במלוא תפארתה. ואנחנו יודעים שהמלכות הזה מגיע כשישוע יחזור. זה מעניין כי בכל פרק, פרק 1, 2, 3, 4 ו-5 בתסלוניקים, פאולוס מדבר על העובדה הזו, שישוע יום אחד יחזור. ואנחנו יודעים שבעתיד כל ברך תכרע וכל לשון תודה כי ישוע הוא אדון, אם תרצה או לא תרצה. פאולוס הריז את הבשורה, בשורת אלוהים, וזה היה על מלכות אלוהים, שעכשיו אנחנו מאמינים, חיים בזה, אבל גם זה תתקלה בתפארת שלה בעתיד. עכשיו, המאפיינים של מי שמביא את המסר. כי לא רק המסר חשוב, אבל גם מי שמביא את המסר. לא רק ההטפה, אבל גם המטיף. לא רק המתנה, אבל גם הארוז, כן? חלב ארוז בחבילת קרטון, כן? וירקות ארוזים בשקית פלסטיק. אז המסר של מלכות אלוהים ארוז במי שמביא את המסר. ואנחנו קוראים שפאולוס הוא היה מאוד, הוא הביא הרבה פרי. כתוב בפסוק אחד, אני לא באתי לכם לשווא. אחי, הרי אתם יודעים שבואנו אליכם לא היה לשווא.
וגם זה אנחנו קוראים במעשי השיחים. פאולוס הוא הכריס את הבשורה, ואנשים באים לאמונה, והתחילו להתהלך אחרי ישוע. אנשים נוסעו, קהילות נוסדו, וקהילות מתחילות לגדול, לצמוח. ומה קורה בדרך כלל אם למישהו שגשוג, ברכה? קנאה ותחרות. ואנחנו קוראים את זה בהרבה מקומות. פאולוס הוא בישר את הבשורה, והתנגדות התחיל. ואנחנו יודעים שיש מתנגד אחד, הוא לא אוהב את הבשורה, וזה השטן המתנגד. ואז השטן הוא מנסה, הוא מתחיל להשתמש אנשים לערער את הבשורה, להבריע, לפגוע במאמינים ובבשורה. ואז זה אנחנו קוראים במעשה לסירים, היו יהודים שנתמלאו קנאה. ואנחנו יודעים שיש כמה צורות של התנגדות. לפעמים יש אלימות פיזית. אנשים מאמינים נרדפים, נשלחים בבית כלא, נהרגים בגלל האמונה. וזה קורה גם היום בעולם שלנו. אבל יש גם טקטיקה אחרת. ובימים שלנו קוראים לזה פייק ניוז. פייק ניוז. חדשות מזויפות. אנשים מתחילים להפיץ שמועה. הם מתחילים לדבר דברים לא נכונים. ואנחנו יודעים ששמועות שווא יכולים לפקוח במאמינים, וגם יכול לפקוח את הבשורה. עם זה פאולוס צריך להתמודד. הוא היה צריך לברוח מתסלוניקי, אז אנשים התחילו להפיץ שקרים על פאולוס, רכילות, האשמות שווא. אנשים מתחילים להטיל ספק במניעים תורים שלו. הם אומרים, הפאולוס הזה הוא רק מנסה הכל בשבילו. הוא רודף אחרי כסף. הוא מחפש כבוד לעצמו, לא לאלוהים. הוא משתמש מילים יפות, מילים חנופה, כדי שאנשים נופלים במלכודת שלו. הוא מנצל את המאמינים למען הרווח שלו, ואז הם מתחילים לערער את הבשורה. אז פאולוס בקטע הזה הוא מתחיל להגן על עצמו. איזה מאפיינים יש לפאולוס? ואיזה מאפיינים יש גם לנו? כי זה לא רק בשביל פאולוס, אבל גם בשבילנו. קודם כל, בפסוק 4 הוא אומר,
הבשורה מופקעת בידיים שלי. הוא אומר, אני קיבלתי את הבשורה מאלוהים עצמו. זה לא שקר, אבל אלוהים הוא הפקיד את הבשורה הזה בידיים שלי. אחים ואחיות, במובן מסוים, אלוהים גם הפקיד את הבשורה בידיים שלנו. מה שאנחנו יודעים על אלוהים, על האנושות, על ישוע, על העולם, על העתיד, כל דברים האלה מפוססים על דבר אדוני. קודם כל הוא אומר, אני קיבלתי את הבשורה מאלוהים עצמו. שתיים, הוא אומר, הוא מדגיש, אני לא השתמשתי במילים יפות כדי למשוך אנשים. אני לא משתמש במילות חלופה, במילים יפות שאנשים רצו לשמוע. אז זה גם לקח בשבילנו. איך אנחנו מציגים את הבשורה לאנשים אחרים? האם אנחנו אומרים לאנשים, כן, אלוהים הוא אוהב אותך ואתה יכול להישאר כמו שאתה. אבל פאולוס אומר, אני דיברתי לכם את עצת אלוהים כולה, את הכל. לא רק אלוהים אוהב אותך, אבל גם אלוהים דורש מאיתנו לחיות כקדושים. כן, כל אחד מאיתנו רוצים שבח, מחמאות, לשמוע כמה טוב אנחנו. אבל המסר של מלכות אלוהים לא מלווה במילים יפות, בלשון חלקה, במילים מתוקות. כל אחד מאיתנו, כמה העולם, רוצה מחמאות. ופאולוס אומר, אני לא השתמשתי במילים יפות כדי למשוך אנשים, אבל אני דיברתי דבר אדוני. וגם הוא אומר, אני עושה את הכל בשביל אלוהים. הוא עושה את הכל למען תהילת אלוהים ולטובת הקהילה. אחים ואחיות, הפרק הזה, דבר אדוני, מעמיד אותנו מול המראה, ראייה. אנחנו רואים, מסתכלים במראה. אנחנו כצוות מנהיגות של הקהילה, רואה קהילה וגם זקני קהילה. האם אני מחפש את כבוד אלוהים, לשבח אותו או לשבח את עצמי? האם אני נותן את המסר, את המסרים שלנו כל שבת, לרצות את רצון אלוהים, להשביע את רצון של אלוהים, או להשביע את רצון של אנשים אחרים? זוהי השאלה בשבילנו כצוות המנהיגות. אבל גם אני חושב על צוות ההלל. איזה מתנות אלוהים נתן לכם לשרת את אלוהים בבמה.
אבל מה אני, מה אתם עושים בבמה? להלל את אלוהים, לשבח אותו, לרומם את אלוהים או לרומם את עצמנו. האם הדרשה שלי באמת דרשה שנובעת מדבר אדוני, או האם הדרשה שלי איזשהו הצגה, הופעה? וגם צוות הלל, האם הלל שלנו באמת לכבוד אלוהים, לכבוד את אדון, או האם זה איזשהו קונצרט? אבל גם אם אין לכם תפקיד פומבי בקהילה, הבמה שלך, את המשפחה, את העבודה, את האוניברסיטה, את החברה, האם אתם, האם אנחנו מחפשים את כבוד אלוהים? מה שכתוב פה זה גם תוקף לכל אחד מאיתנו. האם אני מנסה להשביע את רצון שלי או להשביע את רצון אלוהים? פאולוס כותב בפרק הזה על העובדה שהוא כמו אמא. הוא כמו אמא שדואג. נהגנו בעדינות כשאנחנו היינו בכם כאישה המטפלת בילדיה. כתוב בפסוק 8, אני לא רק לתת לכם, אני לא רק נתתי לכם רק את הבשורת אלוהים, אבל גם את נפשי. פאולוס אומר, אני לא רק נתן את הבשורה, אבל גם אני נתתי את הנפש שלי. הוא היה כמה פעמים קרוב למוות בגלל הבשורה. השירות שלו עלה לו את הבריאות. הוא לא הרוויח כסף להביא את הבשורה. הוא ניהל חיים של הקרבת עצמי. המאמינים שם, לא המאמינים, האנשים אמרו לפאולוס, הוא משתמש בקהילה כמו פרה. הוא מנסה לחלוף את הקהילה, כן? אתם מבינים את הביטוי הזה? הוא מנסה לחלוף כסף מהקהילה. וכמובן שאנחנו כקהילה, אנחנו זקוקים לכסף. כי יש לנו חשבון חשמל ומים, ויש חשבון שכירות וכולי וכולי. אבל הקהילה היא לא כמו פרה בשבילנו. ואגב, אנחנו רוצים להודות לכם על התרומות שאתם נתנו לקהילה בשנה שעברה. תודה על הנאמנות שלך לתרום, לתת כסף. אבל אנחנו מקווים שאתם מבינים שאנחנו לא רוצים לחלוף אתכם. הנקודה האחרונה, כי הזמן רץ, ההשפעה, התוצאה. קודם כל, כתוב שלהעביר את הבשורה מלווה בסבל.
פאולוס היה מוכן לסבול וגם הקהילה שם. אז השאלה היא, האם אנחנו מוכנים לסבול בגלל הבשורה? כן, אנחנו לא רוצים, אנחנו לא מחפשים את האויבות של העולם. אבל אנחנו לא צריכים להיות מופתעים כשסבל בא. גם כתוב על התנגדות לבשורה, כתוב, הם מנסים את פאולוס למנוע מהגיד לרואים את דבר אדוני. היו אנשים שהם רצו לעצור את הבשורה. אבל סאטן הוא אף פעם לא מצליח. כי הבשורה אפילו מגיעה להולד. ואני ההוכחה החיה של זה. יש התנגדות, אבל אלוהים קוראים לכך שהבשורה הולך לכל העמים. ובסוף כתוב שאנשים קיבלו את הבשורה בפרק 13. פאולוס בישר, אנשים שומעים, הם מקבלים את הבשורה. ודבר הזה פועל גם בכן. אחים ואחיות, האם זה כבר קרה בחיים שלנו? האם הדבר אדוני כבר נכנס לתוך ליבנו? זה צריך לראות בחיים של כל אחד מאיתנו. אני מסכם. חשבנו על הבשורה וגם על מי שמביא את הבשורה. התוכן של הבשורה הוא מלכות אלוהים. אנחנו עכשיו חלק ממלכות אלוהים. עכשיו. אבל אנחנו יודעים בעתיד זה תתקלה. אנחנו ראינו לאיש שמביא את הבשורה. בכל מה שהוא עשה, פאולוס, הוא מצא את הרווח של אנשים אחרים. הוא עשה את הכל לכבוד אלוהים עצמו. בואו, אחים ואחיות, נהיה נאמנים למסר הזה. גם בשנה הקרובה. אנחנו שרנו על השיר הזה. לא חצי, לא מספיק. אחים ואחיות, לא חצי, לא מספיק. אנחנו צריכים להריץ את הבשורה. אם אנשים רוצים לשמוע כן או לא. אנחנו צריכים להריץ את הבשורה, בשורת אלוהים, שכן אפשר כבר עכשיו להיות חלק ממלכות אלוהים, אבל יום אחד זה תתגלה בשפע. אחים ואחיות, מלכות אלוהים עומדת לפרוץ. אנחנו קרובים לביאתו מלך ישראל, אדוננו ישוע המשיח. כל יום מביא אותנו יום אחד יותר קרוב לביאתו של ישוע האדון שלנו. אנחנו מעלים אותו כי הוא ראוי לקבל כל התפארת. אמן. בואו נתפלל. כן, אבינו שבשמיים, אנחנו מודים לך על האסיפה הזו. אנחנו מודים לך על המסר, על מלכות אלוהים. אבל תודה שאנחנו כמאמינים,
כבר חלק ממלכותך. אבא, תודה שאנחנו עכשיו יכולים לטעום את מלכות אלוהים. אבא, תודה על הציפייה שיש לנו, שיום אחד מלכותך עלי אדמות, וכל ברך תירא, וכל לשון תודה, כי ישוע הוא האדון. אבא, תעזור לנו להיות נאמנים לדבר שלך בשנה שלפנינו. אנחנו מבקשים את זה בשם ישוע האדון שלנו. אמן. אני רוצה לברך אתכם. יברכך אדוני וישמחך. יאר אדוני פניו אליך ויחונך. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. ואדון השלום ייתן לכם את השלום תמיד ובכל זמן. חסד אדוננו ישוע המשיח והתחדבות ברוח הקודש עם כולכם. אמן. שבת שלום ושנה טובה. תודה אלברט. אז התכוונו לשיר שיר אחר, אבל הוא הזכיר עוד פעם את הלא רק חצי לא מספיק, אז בואו נשיר איזה שיר. לא רק חצי לא מספיק, תן את כל חייך לו, מסור את כל ליבך אל תוך ידיו היום, כי יש רק תשובה אחת שהיא מעט תקווה ועונה על כל משאלות. שבת שלום לכולם, ושניתן בשנה הקרובה את כל הלב שלנו לישוע. שבת שלום.